השאלה היא כמובן איך לבחור מנהיגים. אנחנו עכשיו נמצאים בין שתי תקופות בחירות, והשאלה מאוד משמעותית, איך בוחרים מנהיג. יש לנו הרבה פרשיות בנושא הזה, אני רוצה להתמקד בפרשייה של יפתח הגלעדי, כן? זה מופיע בספר שופטים, פרק ט', אני אנסה קצת לקרוא את הרקע. יש איזה פסוק, שהגמרא אומרת שהוא הפסוק הכי מזעזע שיש, כן? ויוסיף בני ישראל לעשות את הרע בעיני השם, ויעבדו את הבעלים ואת השטרות, את אלוהי ארם, את אלוהי צידון, את אלוהי מואב, את אלוהי בני עמון, את אלוהי פלישתים, כמה? שבע. ויעזבו את אדוני ולא עבדו. הגמרא אומרת, דחילק, עשה את השבע, תוסיף אחד שיהיה שמונה. כאילו מה? ויעזבו את השם ולא עבדו, לא רוצים לעבוד אותו. זה אולי מיצוי, אני חושב, של הסיפור הכי קשה בתקופת השופטים. איך אפשר להבין את זה בכלל מבחינה הגיונית? לא יודע. אבל זה סוג של מרידה. זאת אומרת, אתה כבר עובד את כל האלילים. ממש בטוח, כן? לא יודע, מי יודע, אולי זה, אולי זה. אז אולי אלוקים. ויחרף השם בישראל, והם קירם ביד פלישתים וביד בני עמון. וירעצו וירצצו את בני ישראל בשנה ההיא, 18 שנה, את כל בני ישראל, אשר בעבר ירדן, בארץ אמור, אשר בגלעד. ולא יודע אם יש מקום שכתוב את הביטוי הזה, וירעצו וירוצצו. זה ביטויים של אכזריות, אין ספק, ובני עמון ידועים. עמון הם הכי, הכי נחשים. איך קראו למלך שלהם? נחש. נחש. הכי נחשים. המלחמה הכי קשה שיש לדוד זה עם בני עמון. הוא כמעט מת שם. המלחמה שיש ליואב הכי קשה זה עם בני עמון. הם הכי נחשים. כן? ואז אחרי שהם ריסקו את אלה שנמצאים בעבר ירדן המזרחי, הם מחליטים לבוא לעבר ירדן המערבי. ויעברו בני עמון את הירדן ולכן גם יהודה ובנימין ובית אפרים, ותצר לישראל מאוד. מאוד? אם יעשו העתק הדבק ממה שהיה שם, למה שיהיה פה, גמרנו, ריסקו אותנו, ועצו ורצצו. ויזכו בני ישראל אל השם, ויאמרו חטאנו, וחזרנו את אלוהינו, ונעבוד את הבעלים. השם אומר להם, בוקר טוב, נזכרתם? עכשיו נזכרתם? תזכו לאלוהים אשר בחרתם בהם. הם יושבו לכם בצלתכם, מה באתם אליי? יש לכם את הבעלים, את השטרות, את אלוהי ארם, את אלוהי צידון, את אלוהי מואב, את אלוהי עמון, לכו, בני עמון, לכו אלוהי בני עמון, אולי הוא יעזור לכם. ויסירו את אלוהי הנחה מקרבם, יעבדו את השם, ותקצר נפשו בעמל ישראל. קדוש ברוך הוא, מה זה ותקצר נפשו בעמל ישראל? אין לי כבר כוח בשבילכם. טוב. יפתח הגלעדי הגיבור חיל, והוא בן אישה זונה. זה לא משהו נהנה? שכאילו, לא יכול לעמוד בבקשה שלהם? אין לי כוח בשבילכם. מה, עכשיו נזכרתם? כאילו, עכשיו שחטפתם מכה, אז אתם פתאום נזכרתם בי. ועד עכשיו איפה הייתם? עוד לא. אתה קראת דבר כזה? עוד לא כתוב. ויצעקו בני עמון ויחנו בגלעד ויאספו בני ישראל ויחנו במצפה. ואמרו העם אל שרי גלעד, איש אל רעהו, מי האיש אשר יחל ללחם בבני עמון, יהיה לראש לכל יושבי גלעד? ויפתח הגלעדי היה בן אישה זונה, ונאמר, ייחוס לא גדול. כן? גיבור חיל. ועוד גלעד את יפתח, ואת גלעד לבנים, ויגדלו בני האישה, ויגרשו את יפתח. הוא אומר, אתה, מה אתה? אתה לא בן חוקי, אתה בן לא חוקי. אוף! ויברח יפתח מפני אחיו, וישב ארץ טוב, והתלקטו אל יפתח אנשים רכים. ויצאו, מה זה אנשים רכים? אנשים רכים. רכים? אתם חכמים? לא. יראי שמיים? אין הרגע. בעלי מידות טובות? לא. רכים? כלום. סתם. ואז כשזקני ישראל רואים את המציאות, זקני גלעד, אז הולכים ליפתח, אומרים לו, בוא תהיה קצין, נחמה בני עמון. אמר להם גלעד, יפתח, אתם אומרים, אתם רוצים? עכשיו נזכרתם? אם אני נלחם, אז אני רוצה להיות ראש הממשלה. זה התנאי שלי.
אם משיבים אותם אותי ללחם בבני המון, מתן בני אותם לפניי, אנוכי יהיה לכם לראש. ואמרו זקני גלעד היפתח, אדוני יהיה שומע בנותינו, אם לא כתבך, כן נעשה, מבטיחים לך. טוב, ואילך יפתח עם זקני גלעד, וישימו העם אותו עליהם לראש, וקצין, יפתח, בקיצור. ואז יפתח שולח מלאכים לבני המון, מה באת? מה אתה רוצה ממני? אמר לו, בלך בני המון, אתה לקחתם את ארצי, מארנון עד היבוק, ועד הירדן, ואתה ישיב אותם בשלום. הוא אומר, אני לקחתי, מה פתאום? אנחנו, מי שכבש לך את הארץ שלך, זה סיחון. אנחנו כבשנו את סיחון, לך לסיחון. זה היה ויכוח פחות או יותר, כן? השם נתן לנו את סיחון, הלא אשת אשר יריש לך כמו שלא יחתו תירש, את כל השיר ששם לנו, אנחנו נירש. טוב, יש פה דיון ארוך, ואיפה היית 300 שנה, נזכרת עכשיו, ולא שמע המלך בני המון לדברי יפתח, אשר שלח אליו. ואז, אחרי שיפתח מנסה דרכי שלום, כן? זה סוג של דרכי שלום. ועתי יפתח ברוך ה' ויעבור את הגלעד ואת מנשה, ויעבור את מצפה גלעד, ומצפה גלעד עבר בני המון, הוא נודר נדר, חכמינו אמרו, נדר לא משהו, כן? אז זה נאמר, נדר שלא כהוגן, כן, טעה. אם נתון תיתן את בני המון בידי, והיה יוצא אשר יצא ממדלתי ביתי לקראתי בשביל שלום בני המון, והיה על אדוני ויתיב עולה. ויבוא יפתח אל בני המון, הרי היה גיבור אוכל, ככה כותרת, נכון? ויתנם אדוני בידו, ויקם מהרוער בעד בוחה מינית, 20 עיר ועד אבל קרמים, מכה גדולה מאוד, ויקנאו בני המון מפני בני ישראל. ניצחו את העמונים, כן? איפה ניצחו אותם? בירדן המזרחי או בירדן המערבי? המזרחי. המזרחי. כל מה שבירדן המזרחי, כאילו, הוא בא כעת לירדן המערבי, הם כסחו אותו בירדן המזרחי, כן? כאילו, הלכו לפתח שלו, לא חיכו שיבוא לבורות הירדן, הם עברו אליו. ואז מתגלה שיפתח הוא, איפה הטעות של יפתח? מפה, פרק י"א. ויבוא מפתח המצפה על ביתו, והנה ביתו, צאת לקראתו, בתופים ומחולות, ורק היא יחידה, אין לו ממנו בן או בת. היא בת יחידה שלו. ויקרא אותו אותה, ויקרא את בגדיו, הוא הבטיח, נתן נדר, הוא לא מתכוון להפר את הנדר שלו. טוב, הוא מספר לה את הנדר שלו, והיא אומרת, מה שנדרת, נדרת. כן? עד עכשיו לא עולה נראית, חוץ מהייחוס שלו. חוץ מהייחוס שלו, ולהפך הוא. חוץ מהשם הרכים, כן? זה מה שנדבק אליו. זה מה שנדבק אליו, הוא לא השם, כאילו. אפשר להגיד, אוי לאשר ואוי לשכנו, אבל... כן. מה ההבדל בין האנשים הרכים שנפתח, ואנשים שמצטרפים לדוד? דוד גם שם הרכים. נכון. אנשים שברחו מהבית, נושים של מי שמה לשלם. ברחו ומוצא להם, לא יודע, אותו דבר. חכמנו אמרו על המציאות הזאת שבה הולכים להקריב את הבת של יפתח, שזה הייתה טעות. זה נדר כזה, לא צריך לקיים אותו. מי צריך... איזה נדר זה? תעשה אתרת נדרים, יראו פנחה, תעשה אתרת נדרים. כלומר, אומרת שפה הייתה קצת גאווה, כן? הוא לא הולך לפנחה, אז... כי הוא אומר, אני המושל, שהוא יבוא אליי. הוא רוצה את כל הצבא, רוצה את הרב, יבוא אליו. כל אחד מתבצר בגאווה שלו, לצורך העניין, כן? ותוצאה היא שהיא, הוא עושה לה את נדרו אשר נדר. הבעיה פה מצד גלעד, יפתח או גם... שניהם. גם פנחס וגם גלעד. גם אנשי התורה פה לא עשו את תפקידם. וגם הוא. מי אתה חייב לקבל את הנדר הזה? בוודאי שלא. מי אתה שתגיד לי מה לעשות? מי אתה... מה... כאילו... מי השם? היא לא יודע. מה היא אומרת? היא אומרת לו... היא מדברת דברי טעם. ותאמר אליו אבי, פצית את פיך אל אדוני, עשה לי כאשר יצא מפיך, אחרי אשר עשה לך עדיין נקמות מאויביך מבני המון.
כן, מוכנה... כן, היא מוכנה לוותר על החיים שלה בשביל כלל ישראל. זה מסירות נפש, שלא במקום של שלילה. היא לא יודעת מה, כאילו, חושבת שאם היא לא תוותר, אז יהיה חלילה אסון. אז הוא... כן. פרק י"ב, זה סיפור הרבה יותר כואב. ויצעק יש אפרים ויעבור צפון לבי אמר ליפתח, מדוע עברת להילחם עם בני עמון? ולנו לקראת, הלכת עמך. ביתך נשרוף עליך באש. כאילו, מה אומרים לו? תשמע, נהיה פה ניצחון רציני. למה לא קראת לנו? איפה הייתם? איפה הייתם עד עכשיו? עכשיו צריך לדעת, אפרים זה בני יוסף, נכון? גמרא אומרת, כל מלחמה שאין בה מזרע יוסף לא מנצחים בה. אפילו דוד לא היה יכול לנצח אם לא היה בתוכו אנשים... גלעד זה לא מנשה? גלעד זה מנשה. אבל גם הם כאילו, גם הם חזקים. בני פעם חזקים, זה בני דודים. הם כן לצחור, הם עמדים. כי יש מנשה. אבל זה אנשים חזקים, בית יעקב לאש, ובית יוסף לאהבה, ובית עשיו לקש. אפרים יודעים להילחם, איפה הייתם עד עכשיו? כשבני זקני גלעד מחפשים מנהיג, לא הייתם, לא הייתם שם, נכון? אז הייתם השתחת כבנות תחת עינתו. פתאום התעוררתם, והם לא אומרים לו טוב, פעם הבאה תקרא לנו. את ביתך נשרוף באש. מרד. מרד. ואמר יפתח עליהם, איש רבעיתי אני ועמי ובני עמון מאוד, ואזעק אתכם ולא הושעתם אותי מידם. קראתי לכם, לא באתם. ואראה כי אינך מושיע, וישימו נפשי בחבירה, ועברה לבני עמון, ותנאים בשם בידי, ולמה עליתם אליי היום הזה ללחם בי? ויקבוץ יפתח את כל אנשי גלעד, וילחם את אפרים, ויקעו אנשי גלעד אפרים, כי אמרו פליטי אפרים, אתם גלעד בתוך אפרים ובתוך מנשה. ולכל גלעד מעבות הירדן, אפרים היה כי אמרו פליטי אפרים, אעבורה, ואמרו לאנשי גלעד, האפרתי אתה? ואמר לא. ואמר לה, אמרנה שיבולת, ואמר סיבולת, ולא יכולים לדבר, כן, הם לא יודעים להגיד שין. ויחזו אותו וישחטו אותו למעבות הירדן, ויפול ביתם אפרים 42,000. קטסטרופה. 42,000 משבט אפרים, זה כמעט כל השבט. איך הם לא שמו לב בכלל? איך בני אפרים לא שמו לב? אחרי 10,000 אתה לא שם לב? הירדן כבר אדום כולו. היי, וישפוט יפתח את ישראל 6 שנים, וימות יפתח הגלעדי ויקבר בהרי גלעד. אז מה, עשו טעות אנשי זקני גלעד שהם מינו אותו לשופט עליהם? וזו התוצאה, 42,000 הרוגים, מלחמת אחים. תענו בבקשה. גאווה. גאווה. טעו. לא טעו. גאווה של מי? הרב שאלה על מינוי, על עצם המינוי. עצם המינוי. זה היה נפלות מהסומה, והיו משחטים 30,000 בידי בני עמון, זה היה טעות. לא אתה עכשיו זקני גלעד. שים לך זקן לבן. זקן גלעד. זקן גלעד. תעבור במנהרת הזמן, אתה שם. מה היית מחליט? אתה גם, זכית גם ברוח הקודש, אתה גם יודע מה תהיה התוצאה בסוף. איך אפשר אחרת? היית מחליט שהוא יהיה. בני עמון פה, שנייה שוחטים את כולם. יש פה אישהו שחולק עליו? לא, אתם זה קנה גלעד. מה הייתם עושים? לא, לא היה שום אופציה אחרת. חיפשו. חיפשו? לא נשמע שהיה... לא יודע, בני פעם אומרים שלא קראו להם. הוא אומר שכן קראו. אבל קראתי להם, הזקתי אתכם. הזקתי אתכם, לא באתם. הזק אתכם, ולא שאתם אותי מידם? אולי אם זה היה פחות, אולי אם היה פחות הרוגים. מה? אתה לא יודע מה יקרה. לא, לא הוא שרוח קודש, לך אני רואה קודש. אני לא, אני אגיד את זה מה שרשע קל עושה. לא, אתה זקן גלעד עכשיו, אתה צריך לקבל החלטה. בא לך יפתח, אתה יודע מי הוא, אתה יודע מי אבא שלו, מי אמא שלו. בסדר? אתה יודע מה הוא עשה עד היום. אתה צריך לקבל החלטה. הוא אומר לך, אני מוכן לנצח את דמי גלעד, בתנאי שתשם אותי, תן לי וולבו ו... משרד ומזכירה וכו', ואני רוצה ללכת כמו טווס.
תשים אותי מנהג, מנהיג. היית שם או לא היית שם? אם זה רק הוא, אז כן. אמא? אתה צריך לקבל לך את ה... הוא אומר לך, עומד לפניך יפתח, אתה צריך להגיד כן, לא. כן. כן. אז בחירות חזרות. לא, דרך איזו תשובה היא לא. מה, לא? כאילו זה שם ישיר, ברור להשם, שם ישיר. אומרים שזה לא הדרך. מה אתה היית עושה? אומר לא, כאילו אתה לא יודע, שם לצלך הראש, משהו שהוא... אז מה היית שם? מחפש, עושה פרמרס, לא יודע. עושה פרמרס, מתפלל, מחפש, וזה מה שהם עשו, כנראה. ועכשיו, עכשיו בני גלעד לא מחכים לך, אומרים לך, טוב, אנחנו נמתין שאתה תזמור את הפריימריז שלך. הם כבר נמצאים בתרגנים, כבר טעמו את הטעם הטוב, כן? השם השאיר אותם בדרך אחרת. יאי, לא יודע. מה שנקרא, מצווה לסמוך על הנס. לא יודע, לא, אני שואל אותך שאלה, אתה זקן גלעד עכשיו, אל תגיד לא יודע, לא יודע, זו תשובה ש... תראו אותו, גזעונה, עיתונאי יכול להגיד לא יודע. אתה עכשיו, אחריות עליך. אתה יושב, חצי בעד, חצי נגד, אתה המכריע. כן. תכנן תוכנית אחרי זה להדיח אותו, ישר אחרי זה. אני מרמה אותו. אפשר לומר, הוא בעייתי, פוטנציאל בעייתי. פוטנציאל בעייתי, אתה מלוקח אותו, אחרי זה מפר את דברך. לא, אתה לא יצאיתי לו גם. זה לוקח אותו. חזרתי. חזרת בך. תתנצל. מה הייתם עושים? הרב, אין דוגמאות ביהדות שהולכים עם ראש בקיר, אני מאמת. תראו לי בבקשה. אני רוצה לשמוע. אהרון קיבל בראש הזה שהוא עשה... מה? אהרון קיבל בראש הזה שהוא לא עשה את הלחד הסוף. אהרון הכהן. איפה, מה? עם בני ישראל, שהוא תראו על מחר חג, זה כאילו בא לו בטענה, מה אתה, כאילו... למה לא מסרת את נפשך, כאילו? יכול להיות, טוב, זה, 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 אני לא יודע מה השאלה אותי, זה... יש עוד הרבה שאלות של כאלה, של... חטא ברגלים. לכאורה, הדרישה של יהושע ושל כלב, זה לסמוך על הנס. שאני טועה. עכשיו חיו בנס, אז כאילו מה, זה לסמוך על המצב הרגיל. לא לסמוך על הנס, זה כאילו... זה גם להיכנס לפחדים מיותרים. כאילו... אתה יודע, מלחמה היא תמיד דבר מפחיד. להיכנס למלחמה היא תמיד יכולה להגיד זה לסמוך על הנס. גם לסמוך על הכל שנתן לך. יש וורט ידוע של בן גוריון. אשכה בהג. מכירים את הוורט שלו? אנחנו לא מאמינים בנס, אנחנו סומכים, אנחנו מתחשבים בו. זה לא, זה לא וורט סתמי, זה כך הוקמה המדינה. המדינה הוקמה בתוך התחשבות בנס. כי מבחינה ריאלית, להקים את המדינה, זה לסמוך על הנס. אגב, שאלתי פעם את מי שהיה מפקד צפת, בתש"ח, איך קיבלת החלטה כל כך מטופשת? להילחם בערבים, כשאתה מתה מעט והם פי אלף עליך. שאלתי אותו. שאלתי אותו ככה נוקב. הוא אמר לי, לא הייתה, אבל אני יכול לך לחשוב תירוצים, אבל ברגע האמת לא הייתה בכלל שאלה. לא הייתה שאלה. ברור שאנחנו נלחמים בהם, וברור שאנחנו נצחים אותם. כאילו לא ברור איך, אבל זה מה שברור שיקרה. זה כנראה מה שהיה גם כאן סבן גוריון. זאת אומרת, לא, אתה שואל אותו בדעבד, הוא לא יכול להסביר את זה, אני חושב. כל אלה שעלו לארץ. היה זה משהו, היה לי בהתנהגות שלהם. ארץ מוקד קדחת, מה היה ראה לי בזה? אבל הם חיו עם השם, אז הם עשו את זה. הם חיו עם השם, אז לא הייתה בכלל שאלה. אנשים עלו במסירות נפש, אדם הולך למלחמה, הוא הולך עם השם, כי השם הולך למתוך קרב מחניך. עצם ה... אבל לכן מותר לקחת כל סיפור, כאילו... לא, מי שחי עם השם זה משהו אחר. זה כתוב... הגדרה הלכתית, חי עם השם. איך דוד מכה את הערב ואת הדוב? הגמרא אומרת, ניס הרבה וניס הזוטו, הוא מרגיש רוח גבורה. יש לו רוח גבורה. גם היפתח בנאמר. נכון. יפתח על רוח השם. בדיוק. זה ממש הפסוק. ותהיה לפתח רוח השם, ויעבור את הגלעד, ותמשה, ויאמר שיתה לרוח השם.
אז הם בחרו בחירה נכונה. אבל הוא חושב, צולח על גיבור חייל. אין השכינה שורה, לחכם וגיבור, ואשר, הוא גיבור. חכם לא כל כך, אבל גיבור בטוח. השופט. שופט, כן, שש שנים שבת ישראל. כתוב, וישפוט יפתח את ישראל שש שנים, וישפוט בספר שופטים, וישפוט מה זה? לא שופט בית המשפט העליון, וישפוט זה המושל. השופטים האמורים בספר השופטים הם מושלים, הם לא שופטים. לא תבלבל. כן. הם המושלים, הם מושלים. המושלים, המושלים, מה שנקרא, לא מושלי על, שמושלים על... כאילו לא, הם סוג של, סוג של, של, של מלאכים, אבל לא, הוא מולך לכל ישראל, וישפוט את כל ישראל, כן? אבל זה לא מלאכי על כאלה, אתה רואה שהנה, יש שבטים שלא מקבלים, זה לא, לא ממש מלכות, זה נקרא שופטים. מניין למדו זקני גלעד את ההחלטה הזאת, לקחת יראי אלוקים, לקחת איש חייל שהוא לא יראי אלוקים. המקור הוא כידוע, משה רבן. משה רבן. אתם ודאי זוכרים מה שכתוב, יש ספורנו, יש פה חומש שמות עם ספורנו. אז הסיפור שם, ספורנו שואל שאלה מפורסמת. הרי יתרו נותן עצה למשה. מה העצה שנותן למשה? בדיוק. הוא אומר לו, אתה רוצה להביא לשים מנהיגים על עם ישראל? בבקשה, יש לך שתי אופציות. יש לך לא, האופציה המועדפת זה לקחת, נקרא לכם את לשונו, ואתה תחזה מכל עם, אנשי חיל, יראה אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע. ושמת עליהם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. ושפטו אותם בכל עת וכו'. אם את הדבר הזה תעשה, וציווך אלוהים, זאת אומרת, השם יצווה אותך ככה לעשות, ויכול תעמוד. וגם כל עם, וגם כמו יבוא בשלום. וישמע משה לכל חותנו, ויעש כל אשר אמר, ויבחר משה אנשי חיל מכל ישראל. מה חסר פה? יראי אלוקים, אנשי אמת, שונאי בצע. איפה הם? איפה הם? כן? ויתן אותם ראשים אל העם, עשרה אלפים, עשרה מאות, עשרה חמישים, עשרה עשרות, ושפטו אותם בכל עת וכו'. פה זה לא בדיוק היה כמו ש... הדבר הקשה הביאו לנו משה. טוב, אז שואל ספורנו, איפה כל השאר? אז הוא אומר, אחר שלא מצא משה, אלה שיהיו גם אנשי חיל וגם הרי אלוקים. מצא ירא חי, ירא אלוקים שהם לא אנשי חיל. מצא אנשי חיל שלא ירא אלוקים. את השילוב הזה לא מצא. אז הוא העדיף אנשי חיל שאינם ירא אלוקים, על יראי אלוקים שלהם על שלך, משה? משה? פלא. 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 למה משה עדיף אנשי חי שלהם יראי אלוקים? על יראי אלוקים שלהם על שלך. צריך לדעת שלהחלטה הזאת יש מחיר. אם אתה שם מנהיגים כאלה, שמנשיכה לא יראה אלוקים, תוצאה היא, קודם כל, חטא העגל. מה? או בוא אצלנו, פה אצל משה. שם 42 אלף הרוגים. פה, תוצאה הראשונה, חטא העגל. שנייה, יש מתעוננים. מתעוננים, מרגלים, חטא העגל, קורח. כל מיני. כל מיני. כן, הם ממשים את הציווי הזה כמו ש... מיד נגיע. שאלה ברורה? ופה הם אמורים להיות שופטים. שופטים ואין הם מנהיגים. רק מנהיגים? זה מנהיגים מקומיים כאלה, ראש העיר, ראש המועצות. עשרה חמישים, עשרה אלפים, עשרה מאות, עשרה חמישים, עשרה עשרות. ועד בית, מי עבד בית? עד חבר מועצת העיר. עד שר, עד מנכ"ל, עד כל מיני. כן? הוא אומר, מה זה אנשי חיל? יודעים לברר אמיתות כל דבר ולהביא כל דבר על תכליתו. זה הספורנו? ספורנו.
אנשי חייל יודעים לברר אמיתות דבר, זאת אומרת, קוראים לזה בשפתנו, רגליים על הקרקע, ולהביא כל דבר לתכליתו. דהיינו לבצע, קיבלת החלטה. קוראים את המפה, נכון? א', ב', ביצועיסטים. להביא כל דבר לתכליתו, אין הכוונה במובן הרוחניות, כאילו לכוון בסוף לתכלית הגדולה. המשך, מה? זה יראה אלוקים, שאמת. יראה אלוקים. אם הכל נמצא בהמשך הארץ, צריך גם את המושג הזה, יראה אלוקים. זה שיש שני מושגים, זה אומר שיש ביראה אלוקים דרגה יותר, כאילו שלא נמצא. לא, אבל לדעת לכוון כאילו את ההתקדמות של המציאות גם לכיוון התכלית. זה כן. יותר... שאלה מה התכלית שלך, כן. אבל כאילו נשמע שיראה אלוקים מביאים את התוכן הרוחני שחסה את זה. אז אני קורא את זה בפנים. הנה. בחר באנשי חיל, בקיאים וחרוצים, לברר וללבן אמיתות דבר, ולהביאו על תכלית. יותר מיראה אלוקים בלתי אנשי חיל. לאחר שביקש לא מצא אנשים שיהיו בהם כל המעלות שהזכיר יתרו, בחר באנשי חיל בקיאים וחרוצים לברר ולבן אמיתות דבר, ולהביאו על תכלית יותר מיראה אלוקים בלתי אנשי חיל. בסדר? המחיר יקר. נתקענו בגלל זה במדבר 40 שנה. אנשים שהיו מסופקים, יש, לא יראה אלוקים, יש שם בקרבנו, עם עין, כל מיני... זכרנו את החצילים, את הקישויים, את הבצלים, את השומים, את הזה, את הדגים, את הפאפה, את הפאפה, מה? למה היינו הולכים בלי השיטה הזאת, אז היינו נכנסים לעיות יותר מהם? אני מעריך ש... אני מעריך שמשה חשב שאם ישים יראה אלוקים שהם לא אנשי חיל, שלא יודעים לקרוא מפה, במקום להגיע לארץ ישראל הם הגיעו לסין. או לסודן, לא יודע לאיפה. כאילו, לא יודעים לקרוא מפה. אם אדם לא יודע לקרוא מפה, לא יודע... שוב, אנשים בקיאים וחרוצים ללבן ולברר וללבן אמיתות דבר ולהביאו לתכלית. לא יודעים. אז הם יראה אלוקים, אבל הם לא יודעים, הם לא בקיאים, לא חרוצים, הם לא יודעים ללבן, הם לא יודעים לברר כל דבר. ואחרי שהם יודעים, הם לא יודעים להביא אותו לתכלית. הם לא יודעים איך להניע את העם. מתארגנים, יוצאים. אם לא, אם יראה אלוקים, בא מישהו מהמחילה, היא צריכה להניק את הבן שלי, אפשר לצאת כעת, חכה עוד 5 דקות. והיא אומרת, אני חייבת לשטוף פה, להרוז את הכלים וזה, ואיבדתי פה, זה נע לבית אחד. הוא יחכה לכולם, טוב לב, כן? והם לא יצרו לדרך. כן. צריך איזשהו סוג של... לדעת להביא דבר לתכלית. באמת, למה... מה אומר, תפתח בדורו כשמואל בדורו? נו. כששמואל באמת יחזיק את שני הדברים האלה. נכון, ברור. תפתח בדורו כשמואל בדורו. זו דוגמה, איש חייל יראה אלוקים. מה המשמעות של דורו כזה שבו אי אפשר למצוא גם וגם, זה רק זה עוז וזה. שמואל זו דוגמה לאיש חייל יראה אלוקים. יש לנו עוד דוגמה. איש חייל... דוד המלך. לפני דוד, יש לך עוד. יש לך לפני דוד. יש לך... אהוד? לא. יש לנו... בועז ורות. בועז ורות, שם כתוב שהם היו... על רות כתוב מפורש, כי יודע כל קשר בתם מי קשת חיל את, כן? וגם ונעמי מודע לי שהאיש גיבור חיל, כך כתוב שם, כן? הם היו גיבורי חיל וראה אלוקים, כמו שעולה מתוך הסיפור שם, כן? וגם הברכה שהם מקבלים, זאת הברכה. נכון? ועשה חיל. תן השם את האישה לבדל לפתח כרחל וכליאה, שבנו שתיהן את בית ישראל, ועשה חייל באפרתה.
ועל דוד אמת כתוב, את הביטוי הזה, כתוב על דוד. זוכרים את הלשון? אני אמצא שנייה אחת. הנה ראיתי בן לאישה בית הלחמי. איך הלשון שם? בואו נמצא דקה אחת. הנה, הנה ראיתי בן אישה בלחמי יודע נגן וגיבור חיל ואיש מלחמה ונבון דבר ואיש תואר ואדוני אמו. איך מגדלים? מה? גיבור חיל. יודע נגן, זה חשוב לדעת לנגן. גיבור חיל. יש מלחמה, נבון דבר, מה שאמר, לברר ולבן. גיבור חי זה לקום בבוקר ולנץ. גיבור חי, לא, זה תכונה, כי תכונת נפש קראתי. גם התכונה אמרה זה שזה יכול לגנאי את המציאות, לקרוא. כן, לקרוא מפה ולהגיד, כן. איש תואר והשם אמו. זה ההגדרה של, של דוד, שזה הצאצא של רות ובועז. הדברים ברורים. יש לנו דוגמאות, למשל, לאנשים שהיו יראי חיל, יראי אלוקים ולא אנשי חיל. הדוגמה הכי בולטת זה שאול. שאול היה איש יראי אלוקים, נכון? ההגדרה שלו היא הגדרה של, של ממש... מי זה? גיבור, אבא שלו, בן גיבור, הוא אבא שלו גיבור. הנה, נקרא לכם. ואי איש מבנימין, ושמו קיש בן אביאל, בן צרור, בן פחו, בן בחורה, בן בחורת, בן אפיח, בן איש ימיני, גיבור חיל. ולא בן, ושמו שאול, בחור וטוב, ואין איש מבני ישראל טוב ממנו. משכמו ומעלה גבוה מכל העם וכו'. לא מוזכר אצלו גיבור חיל. ובפועל אין לו צבא בכלל. אין לו צבא, והתוצאה היא עגומה. התוצאה היא שהוא מרחם על, על הגג. מה? לא מחכה לשמואל. לא מחכה לשמואל, הוא לא משסף את שמואל כמו ששמואל משסף. סוג של ענווה כזאת, כן? הנחבא על הכלים. מה זה? הוא יראה אלוקים, אבל הוא לא איש חיל. לא, מה הגדרה? אני חושב כמו שהגדרנו איש חיל, כמו שהספורנו הגדיר לנו. אז אחרי שהגדרנו איש חיל, מה זה יראה אלוקים? כן, בהגדרה. בהגדרה? אני חושב שהוא... זה כמו אברהם. מה זה יראה אלוקים? יראה אלוקים זה, אני חושב שהוא רואה את אלוקים. הרי הביטוי יראה אלוקים הוא מופיע מהעקדה, נכון? שם מופיע הביטוי יראת אלוקים, נכון? אז, אז מה כתוב שם אצלה? שהוא וירא את המקום מרחוק, הוא לא רואה. מה הוא רואה? הוא רואה הר. רוב בני אדם לא רואים כלום, כן? אבל הוא רואה, הוא רואה את השם, נכון? הוא רואה את השם, הוא שומע את השם. ואצלו זה, הדבר האלוקים הוא ממש, ממש חי. אתה ידעתי כי הרי אלוקים אתה, ולא חסכת את בך, את יחידך. נכון? ואז הוא קורא למקום השם יראה, אשר יאמר היום, בערך השם יראה. כן? זאת אומרת, זה ראייה, גם אצל אברהם, גם אצל יעקב זה ככה. הוא רואה את השם. מה? ויראה ויאמר, מה נורא המקום הזה. נורא זה נראה. הוא רואה את השם, הוא קבל יראה. ואחת המצוות של בית המקדש זה יראת אלוקים.
זה הלכה כואבת, אני יודע שללמוד את ההלכה, זה הלכה גם כואבת, גם מעצבנת. אבל אם אנחנו רוצים את המשיח... למה זה הסדר? כאילו, למה הסדר שהקדוש ברוך הוא אומר, יש דורות כמו דור המדבר שבהם מתחיל... למה? כי זה קשה להיות גם יראי אלוקים וגם איש חיל. לא, אני אומר, למה הסדר הוא קודם כל המשיחה ועד היום? מה, נתחיל ביראי אלוקים? למה משה לא לוקח מתחילים? כן, כאילו אתה צריך לפרוץ עד אחד. זאת אומרת, אני רוצה לפתח את זה בשניהם ביחד. איפה אתה שם את המניות שלך? מה אתה משקיע? אם יש לך איש חי שלא יראה אלוקים, אז אתה חי. עם ישראל חי, ומפלם רבים 2,000 הרוגים, אבל עם ישראל חי. אם אתה לוקח איש חי, אם יראה אלוקים שלא איש חי, הוא לא ינצח את הנחשים האלה של בני עמון. הוא לא צריך לנצח אותה, ואז הם ירעצו וירוצצו את בני ישראל. למה קשה להיות גם זה וגם זה? יש לזה... פסוק, אני חושב, שמופיע בספר דברים, שאומר, כשעם ישראל, פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, וכל אשר לך ירבה, ורם לבבך, כן? שם כתוב, ושכחת את השם וכך, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל. כשאדם עושה חיל, אז הטבע הוא שהוא מייחס את זה לעצמו. ככה היה אחרי ששת הימים. ששת הימים זה היה מצב שבו עם ישראל אמר במפורש, כן? באמת השם הייתה להיות נפלאת בינינו, זה היה תחושה, אני זוכר. הייתי ילד, אבל זה היה דבר לאומי כזה. אבל מהר מאוד המפקדים ייחסו את זה לעצמם. אני ואפסי עוד. ושכחת כי השם הקרח נותן לך כוחות חיים. הגבורה, או העושר, או הכבוד, או זה, הם... וישמע נשורון ואיבת. שמעת, אנחנו מכירים את זה. מכירים את זה במקום, הרבה הזדמנויות. עוזיהו, היה מלך צדיק, קירה השם ובית השם וכו'. חזקתו, גבל ליבו, כן? אז הוא מגיע למצב שהוא... ככל שהוא מתחזק, נהיה יותר עשיר ויותר חזק, ויותר צבאית וכלכלית וחברתית ומדינית, מה שקרה אצל עוזיהו, גבל ליבו. אז יראה אלוקים שהוא לא נהיה איש חי. מה שאני אומר לכם, שאתם תהיו ראשי הממשלה, או כשאתם תהיו שרים, או כשתהיו מנכ"לים, כן? שלא תזוח דעתכם. תזכרו את השיעור הזה, כן? מה זה אומר לבחור? כרגע, אם יש לך אפשרות לבחור או זה או זה, לבחור אותה... כשיש לך אפשרות לבחור או זה או זה, אתה אומר, אני בוחר את איש החיל, משתדל שהוא יהיה יראה אלוקים, גם אם בחרת איש יראה אלוקים, איש חיל, יראה אלוקים, שישמור על התכונה, כי בטבע יש תכונת התנדפות מהירה ליראת האלוקים. גם מי שהיה איש חיל, יראה אלוקים. זה דברים ידועים. צריכים לשמר את זה, שלא יתנדף. איך נותנים את זה מלכתחילה מספיק עמוק? שזה, השיעור הזה הוא נועד לנטוע את התכונות האלה מספיק עמוק, להבריג אותן חזק. ולשים עליהם דבק... זה הסגולה של השיעור. סטמפה כזה שלא... מה? זה הסגולה של השיעור. זה הסגולה של השיעור הזה. לא, זה תחת השיעור. מטרת השיעור היא ליצור את התכונה הזאת, שגם כשאתה נהיה עשיר, גם כשאתה נהיה חכם, וגם כשאתה מקבל... גם אז לא זכה דעתך. אתה לא משתגע. אגב, זה לכל אורך ההיסטוריה הסיפור הזה. זה ההיסטוריה הסיפור הזה. יש דוגמה, שהיא הכי פשוטה שבעולם, אבל אולי תהיה הכי דושם שלכם. זה המבול. המבול נקרא בנביא מי נוח, נכון? המים שנוח הביא על העולם. שתראה נוח, נחיל, כאילו, מה אתה רוצה ממני? מה, אני הבאתי את המבול? מה? היה אלוקים. הוא לא היה להם, הוא דווקא, הוא היה אפילו אדם, הוא המציא את המחרשה. הוא היה ביל גייטס, הוא היה אדיסון. הוא היה ממציא העולמי, הוא היה ניוטון. הממציא הכי, הכי, הכי משמעותי. תחשוב, עד שבא נוח, אדם הביא כל חודש, נגיד כל שנה, הביא 100 קילו חיטה, ו-100 קילו ענבים, ו-20 קילו תפוחי אדמה, לא יודע איזה תפוחי אדמה,
ואנשים אכלו לחם, צהר ומים לחץ. כי לא הייתה מחרשה, ולא היה מזמרה, ולא היה כל כלי העבודה. נוח גורם לאנשים פתאום, במקום להביא 100 קילו חיטה לשנה, הוא מביא 1,000 קילו חיטה, זה חצי עבודה. במקום לעבוד 12 שעות, הוא עובד 8 שעות. יש לו זמן לנוח, יש לו זמן לילדים. הכל נראה אחרת. הקציר מהר, הכל רץ. שיא הטכנולוגיה. זה ביל גייטס, זה מהפכן העולמי. מה קורה לבני אדם שחוו מהפכה תעשייתית כזאת? נהירה. אגב, ההפתעה הגדולה של נוח זה הייתה הטבע. לבנות טבע בלי פטיש ומסמר אתה לא יכול, בלי כלי עבודה אתה לא יכול. ממציא כל כלי העבודה הצליח לייצר טבע. עד דורו אף אחד לא יכול לייצר טבע בגודל כזה של, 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 של 300 אמה. רק הממציא האגדי, הוא יכול להמציא את הטבע. כן? מי גרם לכל הדור ההוא לחטוא? הוא, נוח. פשוט. מה גרם לחידול במאה ה-20? מהפכה התעשייתית. כל אדם התחיל להרגיש. אולי אני לפחות כמו אלוקים. לפחות. המצאתי קטר בפסי רכבת, אז אני לפחות כמו אלוקים. לפחות, לא? מינימום. המצאתי את המנורה, המצאתי את הזה, המצאתי את הפוף, את זה שם. יש מכונית, יש מטוס. מי זה? מי המציא את המכוניות? הנרי פורד, גדול האנטישמי בעולם. ומרצדס גם. המציאו, זך הדעתם, וואלה אני אלוהים. מסקנה, אתה יודע את מי לבחור, אתה צריך לבחור מנהיג, אתה מת על מי אתה בוחר. אם יש אורות, אתה בוחר את האנשיך. אז מה סותר, לא הבנתי. לא, עכשיו, נדגיש מאוד מאוד את הלוקים שלו, את הזוך דעתם. אני אומר שתהיה גם וגם. גם אם מינו אותך להיות ראש ממשלה, איש חייל יראה אלוקים, תשמור על יראת אלוקים. לכן ההלכה אומרת שמלך צריך ללכת עם ספר תורה קשור על זרוע תמיד. למה? כי אם לא, הוא יוצא החוצה. וגבל לי בו, בטח. הוא לובש בגדי זהב, כולם משתחווים לו. יחי אדוננו מורנו ורבנו, מלך המשיח לא אילם ועד. הוא חושב שהוא באמת לא אילם ועד. וזה אחד דעתו, והוא עושה שטויות. לכן צריך שלא יגבל לי בו. הליבו ילך פקפד התורה. זאת אומרת, גם אם בא לך מישהו כמו שלמה, שנגלה עליו השם פעמיים, מרוב חוכמה ואושר, הוא יבוא להתבלבל. אפילו בדקות, וזה מספיק. כשאתם יבחרו בכם להיות משיח, או להיות מלך, או להיות נשיא, אתם צריכים ללכת, לא, ממש, זו עבודה רצינית, צריך לדעת את זה. לשמור שלא תזור את דעתכם, שתישארו תמיד אנשי חיל, יראה אלוקים, אנשי אמת, שונא בצע, אל תיקחו מעטפות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. מה בעצם גדעון הוא